מחלית, יש את... לאחרונה, אני רואה הרבה מודעות המעודדות, אוצר בית דין, אוצר הארץ. האם זה כדאי לרשם ולקנות מהם, או שזה לא משנה? האם אפשר להסביר את סדרי עדיפות? היתר מכירה, יבול חול, יבול שישי, אוצר בית דין, גידולי מים. יבול שישי, אין שום בעיה הלכתית. גדל בשישי, נכתב בשישי. אבל כמובן, זה לא הולך על ירקות. ירקות לא שומרים במחסנים. הולך על פירות, לא הולך על הכל. אבל מה שהם גבול שישי, מה הבעיה הלכתית? גידולי מים, גם אין בעיה הלכתית, אין לזה קדושת שביעית, כי כתוב שדה, ובתוך בית זה לא שדה. כלומר, כמובן, גידולי מים, אדם יעשה מאגר מים באדמה, זה לא נקרא גידולי מים. גידולי מים זה על סלע. בחוץ יש סלע, יש חור. או בבית, או בחממה, רצפה, תקרא, גידולי מים, אין בעיה. יבול חול, חלילה וחול. מה, לקנות מגויים? חס וחלילה. גם גויים מחוץ לארץ, גם גויים מן הארץ. אבל יש דברים, ממילא קונים מחוץ לארץ. ממילא, ממילא, מה, אני לא יודע מה. סדרי עדיפויות, חקלאים. אבל בגלל שמיטה, לקנות מגויים, איגרת הרב קוק. אוי ובוי, הזדעזעתי אדום מכנפש, כמו זה לגויים. ידוע שיש עושים את זה, יש קונים מגויים בארץ, יש קונים ממחבלים, ודאי, צריך לקנות מגויים, הם יהודים. אתה הולך ברחוב הגיא, קונה רבע מסטיק, מחנות סדר, לא, זה לא עניין. אבל ודאי אסור לקנות מגויים. היתר מכירה אוצר בדין, שזאת השאלה. מה זה אוצר בדין? מותר לאדם לקחת מהשדה מה שהוא צריך. לא יותר. אם הוא לוקח יותר, יש שלוחי בית דין בכניסה לעיר, כמה אתם במשפחה, כמה יש פה, יותר מדי, תשים בצד. אתה? חסר? כך. הם מבסטים. אחר כך אמרו, נעשה יותר פשוט. שלוחי בית דין, הם יקצרו את הכל, יחלקו. רעיון גאוני. אז אותו דבר פה, בית הדין אומר לחקלאי, אתה שליח שלנו, אתה כותב, נותן לנו, ואנחנו מחלקים. מה, חינם? לא, שליח בית דין מגיע לו משכורת, הוא עובד כל היום, הוא כותב. אז גם מי שמגדל, מגיע לו משכורת, כי הוא חורש, זורע, לא יודע, הרעיון גוני, אוצר בית. אז זה מה שהם עושים אוצר הארץ. אבל יש לזה ארבע קושיות. הם אומרים, היתר מכירה, יש קושיות. פה חלק. אחת, שתיים, שלוש, ארבע קושיות. א', זה לא נפסק. זה בתוספתא. אבל הרמב״ם לא פסק את התוספתא הזאת. למה? זה לא הנושא שלנו. הוא לא פסק. אז מאיפה זה צץ? החזון איש. מהתוספתא עד החזון איש, הוא אמר אוצר בית דין. בכל זאת זה קושיה. ו'
באוצר בדין שבתוספתא אין תשלום בכלל. זה אין תשלום. אמרו, זה לא תשלום על הפירות, זה תשלום על העבודה, לא יודע מה. אפשר לסגור את הדלת? אבל בתוספתא לא כתוב תשלום לחקלאי על העבודה. גם אז החקלאי עבד. אלא מה? עבדת בשביל כלל ישראל. קושיה ב'. קושיה ג'. אם התשלום על העבודה זה אותה עבודה אם הפירות יפים או לא יפים. והרי בשוק זה לא ככה. אוצר בדין יפה יותר יקר, אוצר בדין לא יפה יותר זול. אז משהו פה לא תקין. אז זה לא על העבודה. קושיה רביעית, שהחקלאי עצמו הוא שליח בית דין, אין לזה מקור. מה? חכמים לא חשבו על זה? במקום לקחת שלוחי בית דין, מערכת שלמה, אתה שליח בית דין וגמרנו. הם לא אמרו את זה, כי זה נראה מוזר. הקיצור, ארבע קושיות, קושיה חמישית. מה שמוכרים בחנויות מאוצר בית דין, זה יותר יקר ממה שאתה קונה רגיל. למה? זה לא שהם רודפי כסף, אבל זה מערכת שלמה של ארגון ושל שיווק וזה וזה וזה. מה שאין כן, המערכות הגדולות שמשווקים טונות על גבי טונות, זה יוצא יותר זול. אז זה יותר יקר. באופן תיאורטי, שמיטה זה צריך להיות חינם. בשביל העניים וכו' וכו'. טוב, לא חינם, לא חינם. אבל יותר יקר מהרגיל, יש פה משהו בלתי מובן. קושיה. והחזון איש הוא לא ידע כל זה? תמיד ככה שואלים. ודאי שהוא ידע כל זה. אז למה הוא עשה? כי החקלאים צריכים להתפרנס. הוא היה קשור לפועלי אגודת ישראל, שהיו חקלאים, קיבוצים, מושבים, כל מיני דברים. והוא ראה ערך גדול, כמובן שהחקלאות תחזיק מעמד, ובשביל זה הוא נכנס להרבה קולות, כמו חליבה בשבת והרבה דברים. ולמה לא היתר מכירה? הוא חולק על היתר מכירה. ידוע, החזון איש, בצדקותו, כדי לעזור לחקלאים, נכנס בהמון המון קולות בכל הכיוונים. הרב קוק, רק קולה אחת, היתר מכירה. היתר מכירה זה לא דבר שנפל מהירח. אין היתר מכירה לחמץ, שזה איסור דאורייתא, שמיטה מדרבנן. ואין פרוסבול בשנת שמיטה, פרוסבול. למה עושים פרוסבול? אז זה בסדר, פרוסבול. מעבירים את החובות לבית הדין, ופה לא. היתר המכירה זה לא המצאה של הרב קוק. הרב קוק נולד בתו רש קפה. היתר המכירה הראשון, תו רש ממתת. תו רש ממתת, תו שין פי א', אני לא יודע אם אומר 32, אני לא יודע אם אומר 33, תו שין פי ב', 19 שמיטות. 19 שמיטות. תרמת זה גאוני עולם פסקו. ואחר כך עוד גאונים ועוד גאונים. אז זה לא נופל מן הירח, היתר המכירה. זה כבר 133 שנים. וזה מבוסס, זה מבוסס מכף רגל ועד ראש. וכל שנה הרבנות הראשית עושה עוד שכלול ועוד שכלול ועוד שכלול. לכן, אם אדם מתלבט, היתר מכירה,
אוצר בדין, עדיף יותר מכירה. אל תגידו לאלה שמוסרים את הנפש של אוצר בדין, לא, הם מוסרים את הנפש, בסדר גמור. יש אחד, איפה שאני גר, יש לו, איך זה נקרא, כרם, יין, אז נתתי לו הכשר, וכתוב על המעטפה, אם הכשר, איך אומרים, בטוח, היתר מכירה. זה מובטח, שלא יחשדו, זה היתר מכירה באותיות גדולות, כן? הוא צודק. אין אבל עניין לאכול מקורות שיש בה קדושה של הארץ. לא שיש קדושת של הארץ, קדושת שביעית. קדושת כבוד הארץ, גם ה... למה אתה לא אוכל? קדושת הארץ. קדושת שביעית. ככה אומר הרמב"ן. אבל הרמב"ם לא. הרמב"ן חולק על הרמב"ם. אבל דברי הרמב"ן הם חידוש, מסבירים שהכוונה שלו כתוב לא אוכלה ולא להפסד, לא אוכלה ולא למלוגמה, תרופה, לא אוכלה ולא לסחורה, זה מצווה לאכול, לא מצווה עצמית לאכול, זה לא המצווה של הרמב"ן, כתוב בפסוק לא אוכלה, אלא הכוונה שלא תעשה דברים אחרים מלא אוכלה. ככה תרצו את הרמב"ן. אבל אתה רוצה לאכול תפוז אחד, קדושת שביעית? יהיה תמיד דברים. קדושה. מה שמגדלים בגידולי מים וכולו בבית, בציצים, אין לזה קדושת שביעית. אבל צריך להפריש תרומות ומעשרות וכל הסיפור. עכשיו לא כתוב שדה. זה השיטה, יש פה ארבע שיטות. היתר מכירה, יבול חול, יבול שישי, אוצר בדין, גידולי מים, חמש שיטות, ושיטה שישית, אשתו. והלכה ושיטה שישית. פעם שאלו את רב אברום, האם לקנות, לא זוכר מה, פירות, זה, בלי היתר מכירה, בחנות, רחוקה, אז הוא ענה לו, תלוי באשתך. היא סוחבת את הסלים? או אתה סוחב את הסלים? היא סוחבת, אז תן לה לקנות מה שהיא רוצה. לכן, אפשר לקנות במכולת, ולא חייבים לבלבל לו במוח, זה, זה, זה. אבל צריך לדעת, אם זה אוצר בדין, יש שלט, אוצר בדין. כי אתה צריך לשמור על זה קדושת שביעית. לא לזרוק, לא זה, כל מיני הלכות. זה צריך לדעת. שזה אוצר בדין. אז יש שלט. כשחוזרים הביתה, אומרים, זה אוצר בדין. אז זה יותר יקר. אבל הוא עשיר מופלג. כל אברך פה עשיר. עד היום. עכשיו, הלכו שלושה אנשים, אין יותר מלגות, אין יותר אוכל, אין יותר שולחנות, יותר כיסאות, אין כלום. לנשום בדוחה. לא, אין איסור על הקונה. אף על פי שאמרנו שיש קושיות על אוצר בדין. בסדר. אדם יכול להחמיר, הוא לא רוצה. אדם גם יכול להחמיר, הוא לא יכול יותר מכירה. בישיבת מרכז הרב, לא אכלו יותר מכירה. אמרו, הרב קוק מתיר יותר מכירה. אבל הוא בעצמו, בישיבה שלו, לא. אמר, אם ככה, יאכלו יותר מכירה. אחרת זה כאילו לא רציני.
יש כזה דין גם. מישהו בא לרב, זה כשר או לא? אומר הרב, זה כשר, הוא אוכל קצת. כדי שאדם יהיה בטוח. אבל שבישיבה הזאת, הרבה פעמים מביאים לי איזה ופלו לקשר או לא קשר, ואף פעם לא נתנו לי. עכשיו אתה מבין? מבינים למה נאור עוזב? כן. לא. זה לא הולך לשוק, זה הולך לחנויות מיוחדות. שאנשים ירשת, אתה לא אחראי. אחרת אתה גם לא יכול למכור עפרונות. אולי הוא יכתוב בשבת. אתה לא יכול למכור אוטו. אולי ייסע בשבת, החילוני. אתה לא יכול למכור לו תפוזים. אולי הוא לא יברר. אבל יש דברים שאין אלטרנטיבה. לא באמת יש אלטרנטיבה. כשיש לך חנות, תמכור רק לדתיים. אז תרוויח פחות. תמכור רק לצדיקים בישיבה. אז לא יהיה לך פרנסה. עכשיו נרגיל אותך שיהיה לך. זה לא... יש הרבה הלכות בלפני עיוור. טוב. מה השעה? כן. מה? ערבה. ערבה. פירות מערבה. פירות מערבה, נכון. בערבה אין מצוות שמיטה. אז זה גם חלק. כי זה לא כיבוש עולי בבל, זה כיבוש עולי מצרים, או פירות מאילת. זה לא כיבוש של... נכון? פירות מערבה, ערבה דרומית. בסדר גמור. כמאות. כמאות. האם כמאות יש להם ערך? תלוי אלו כמאות. אתם יודעים כמה יש כמאות על בני כדור הארץ? עשרות אלפים כמאות. ויש כמאות של סינים ושל יפנים, של נוצרים, נגיד צלב, קדוש, או תמונות של קדושים, כן. יש כמאות של מוסלמים. הקמע הכי מפורסם של המוסלמים זה חמסה, הנקראת יד של פטמה. פטמה, ביתו של מוחמד. וזה כנגד חמשת היסודות של האסלאם, שאני לא יודע מה הם, ולא צריך לדעת. יש כל כך הרבה, יש כמאות נגד הפלה, בת לידה, נגד עינרה, שאף אחד לא יודע מה זה. אז זה פועל. כמאות נגד בעד אהבה. אתה נפגש עם בחורה, אתה רוצה להתחתן איתה, אתה רוצה להתחתן איתי, פלורנטינה. אני חושב, קונה כמה אהבה, מיד מתרחים. טוב, כמה למצוא שידור, כמה לרפא ממחלה, כמה לא לחלות, כמה לנצח בקרב. מלחמת יום הכיפורים, מישהו חילק כמאות בין דפים קטנים, קטנים כמו אלה של הבחירות, מודפס. ולא יודע, זרקו על הרצפה הרימה. לא, זה לא טוב. זה פסוקים. הרמתי, הבאתי הביתה, שמתי בצד. יום אחד באה אישה, אומרת לי, קנינו מדיח כלים, כן? בעלי לא רוצה שנשתמש. אמרתי, למה? באמת יש, הוא אומר, יש עין הרע על המדיח. אמרתי לה, ומי שוטף כלים בינתיים? היא אומרת, אני, עם הידיים הפצועות. לקחתי כזה, שמתי בניילון, תדביקי על המדיח, הדביקי על המדיח, ו... לא היה מנהרה. זה היה חינם. עכשיו, אם אתם רוצים, צריך לשלם. כדרטיב, למה נקרא מקובל מקובל? כי מקבל. טוב, יש כמעין לכל מה שאתה רוצה. עכשיו, כמה, זה אמיתי או זה לא אמיתי?
הרמב״ם אומר, שטויות במיץ עגבניות, ממורה נבוכים, הזיות ובלבולים. גם במשנה תורה, הלכות עבודה זרה, פרק י"ד, לחשים וזה, שטויות. אבל אם יש אדם, הוא חולה מאוד, הוא רוצה לחש, תן לו לחש, זה כיוון שהוא מאמין בזה, זה עוזר לו. כלומר, פסיכולוגי, מה שנקרא פלצבו. פלצבו הוא תרופת דם. זה מה שהרמב"ם אומר, שטויות במיץ. המקובלים ועוד ראשונים אומרים לו, זה אמיתי, זה מובא במשנה. כמה מן המומחה, והוא צריך לצאת בשבת דין תרשית. זה נפסק והרמב"ם, מהשולחן ערוך. אבל זה לא קשור לנושא. זה לא קשור לנושא אם זה פועל או לא פועל. לפי הרמב״ם, זה תכשיט. אז יש כמה מן המומחה שזה פעל. אז יש מחלוקות בראשונים, שלוש פעמים, שלושה אנשים, אותו אדם, שלוש פעמים, לא ניכנס לפרטים. אז יש ראשונים, מקובלים, כמה. אבל, האריז"ל אומר שאנחנו לא יודעים לכתוב כמהין. לא יודעים. ואתה גם לא יכול להעתיק את הכמהין, כי בכוונה הכניסו שם דברים לא נכונים. אומר אריז"ל, מעכשיו אין אף אחד שיודע לכתוב כמהין. אם אף אחד לא יודע, הרב לא יודע. כן, הוא רצה לשאול. מה עם הכמה של הטל? שהתפקדו העקרות בירושלים. ו? התפקדו העקרות. תראה, אל... אני לא זוכר את הסיפור הזה. בית. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. ג' לפעמים זה נפשי. בא אברך אומר, אשתי אנחנו נשואים ואין לנו ילדים. אז מה אתם עושים? טיפולים רפואיים. כמה? שנתיים. טיפולים קשים קשים. תראה. אשתך לחוצה, אתה מלחיץ אותה. אסור להלחיץ. תן לה מנוחה חצי שנה. אחר כך שוב תעשו כל הטיפולים. כמובן, אחרי חודש נכנסה להריון. היא הייתה לחוצה. לפעמים זה מפריע להיריון. זאת אומרת, אשתי, היא לא מצליחה להיכנס להיריון. אין בו זיבוב זה. אמרתי, תקרי שתיקח תרופה טבעונית בחנות מול מחנה יהודה. יש שתי חנויות טבעוניות, לא חנויות, מרפאות. זאת הירוקה שאכלתי את השם, לקנות תרופה נגד הריון, בעד הריון. קנתה, זה לא יקר, 20 שקל. נכנסה להריון. אחרי שנתיים, תראה, אשתי, אתה כבר שאלת אותי, כן? מה אמרתי לך? אז אני אומר לך. עוד פעם, קנתה, נכנסה להריון. אחר כך פעם שלישית, אשתי, אתה כבר מעצבן. אמרתי לך. הלך, חזר, מה קרה? הבן אדם הרוקח אמר, אין שום דבר לאשתך. זה פסיכולוגי מה שזה עוזר לה. איזה אידיוט, הוא הרס לי את הכל. למה דיבר אמת? הוא לא יכול ללמוד מהפוליטיקאים לשקר. אסור סתם לשקר, אבל לפעמים כתוב. יהיה אדם ערום ביראה. זה ערמומיות מתוך יראת שמיים. אז יכול להיות זה הסתם. אפשר לקבל את הספר שלי, שכחתי את השם, נר ראשון לילה. אז איך הרב כדורי כתב מאות? תשובה א', תשאל ישירות את הרב כדורי. ב', הוא טען שהוא הגיע לכמהין שהם אמיתיים. אבל אריז"ל אמר, לא, אריז"ל אמר, באופן כללי, הוא מיוחד. אני חושב שזה מה שאמר הרב כדורי. כמהות.
מלשון כמה פיסת כלב שכתובים בשמות קדושים וכו'. דעת רבי גאון והרמב״ם. רבי גאון, יש כמה שמות שיעשה בהם מעשים גדולים שלא ייתכן לאדם לעשותם אלא בדרך אות ומופת, כל אברי יוצא בהם דברים בטלים. ואומנם כי אפילו צדיקים גמורים אין נעשה להם כזאת. וכללו של דבר, פתי ימין לכל דבר, ואילו היה דבר זה אמיתי, לא נכחד ולא נסתר, וחסים אנו עליכם הימין באלה. כלומר, אם אפשר היה לעזור בן אדם על ידי קמיה, אתה חושב שהתורה הייתה מסתירה? והמשנה הייתה מסתירה? והחכמים היו מסתירים? היו אומרים, תיקח קמיה לעשות חסד לנשים. רמב״ם, לא יעלה במחשבתך שיגעון כותבי הקמיות ומה שתשמעו מהם או תמצאו בספריהם המשונים בקרותם שמות ויחשבו שהם צריכים קדושה וטהרה ושהם יעשו נפלאות כל הדברים, לא יאות לאדם שלם לשומם כל שכן שיאמין להם. רבי שם טוב בן שם טוב פירושו על מורה נבוכים בשם רמי משה נרבוני, מה שיראה לעם מפעולות הקמיות ושמות אינו מבטל דברי הרב הרמב״ם, כי הוא מקרה. הוא מפה על הדמיון. כלומר, יש 100 אנשים לקחו כמיה, ואחת נכנסה לרעיון. חכם בלילה. אתה צריך לעשות מחקר סטטיסטי. איך קוראים לזה בימינו? מחקר מבוקר, אקראי, כפול סמיות. הבנתם? לא. מחקר, מבוקר, בודקים היטב היטב, אקראי. לא שאתה לא עושה מחקר בלי קמיה על זקנות בנות 90, עם קמיה, בחורות שהתחתנו אתמול. לא, לא. צריך התפזרות סטטיסטית. מחקר, מבוקר, אקראי, כפול סמיות. סמיות זה עיוורון. כלומר, אני לוקח 1,000 אנשים, נותן להם תרופה אמיתית. 1,000 אנשים, תרופת דמה. 1,000 אנשים, אני אומר להם שזה אמיתי וזה דמה. 1,000 אנשים, אני אומר להם שזה דמה וזה אמיתי. ואני בודק אם יש הבדלים. אין הבדלים. הבדלים דקים. אז אתה רואה. אתה צריך להוכיח. סטטיסטית, הרי מה, מה, מה זה אומר? או זה דמיון. הוא מדמיין שהבעיה שלו נפטרה. הוא מעיד שם שראה איש מחלושי השכל, שהיה מזכיר שם ונועץ מרצה ביריחו. ולא היה מזיקו כלל. אז הוא ניסה לעשות כמו, אמר שם, תקע מרצה, כאב. הוא הסביר, זה לא בגלל הזכרת השם, בגלל כוח הדמיון המפותח של אותו אדם. אדם יכול לפתח דמיון, הוא לא חש כאב. פקיר הולך על מסמרים ושאול. אותו אדם היה מורח, אחר כך רבי שם טוב אומר, שגם הוא היה מורח משחה מהלחשת. במקום הדקירה. עוד כתב הרמב״ם, כבר מצאו האנשים הרעים הפתאים אלו הדברים, מתרחב להם הכזב והמאמר שיקבצו איזה אותיות וירצו ויאמר שזהו שם יעשה ויפעל וכשיכתב וכשיאמר על תואר כך תכתבו כזבים בדאום הפתאים הראשונים נעתקו הספרים ההם לידי הטובים רכי הלב. זאת אומרת, אלה שכתבו היו רשעים טיפשים מלוכלכים, איך זה הגיע ליהודים תמימים? האמינו וסתירום בזוונותם ונחשב בהם שם אמת. טוב, אבל זה שיטה א', הרב קוק כותב הערות על מורה נבוכים. בדורותינו שהופיע אור הקבלה בעזרת השם נודע ששגגה היא ביד רבינו ז"ל הרמב״ם. בשמות והקמיות יש בהם דברים נשגבים
ולא כל מה שאינו מובן לשכל, שכל האדם הוא בטל. זאת אומרת, הרב קוק אומר שהרמב״ם בזה אמר דבר נכון. אז למה הוא פסק שמותר לצאת כמה ימים אוכל? זה לא קשור. זה טלטול בשבת. הארי, אלו אנשים אשר הולכים אחר שמות ופעולות וקמאות, בוודאי אין ראוי לאדם להשתמש בהם, כי יקרתו חייו חס וחלילה. יש עיתים שאין מעני כלום, וכל מי שאומר לך בזה העניין בפנים אחרות, אל תאמין לו, ואל תובע לשמוע לו, ושקט תשקצן. כל השמות וקמים אשר בזמננו הם מוטעים, ואפילו אותם הפועלים בניסיון אמיתי. קבלה מעשית נאסרה וכו'. שתי סיבות. א', אין לנו אפר פרה אדומה. ב', השמות הכתובים עתה בספרים אינם מוטעים. הרבה זמננו חידש הרב יצחק כדורי, מי שאל הרב בן אורי? אין איסור אלא אם כן מתכוון לפעול על המלאכים, אבל לא אם מתכוון לקדוש, מתחנן לקדוש ברוך הוא. כמעט כל הקמאות מבוססים על נוסח של רב יהודה פתיה מבגדד, שהוא נקי מטעויות. טוב, יש פה המשך. רב יהודה החסיד, מראשוני האשכנז. אם יאמר לך חכם אחד, אנוכי או ישראל, לכתוב לך קמיה כנגד החן, זה למצוא חן בין הבחורה שתרתן איתך, או כנגד שיתקבל דבריך בפני השרים, או אם אמר אתן לך דבר שתסיינו עליו, עליך ותתאשר. לא מבאי בשבת שאסור לצאת לפי שמחלל שבת, טלטול ברשות הרבים, אלא אפילו בכל לא יסיינו עליו, מפני שבוטח באותם אבלים. ואומר על בינתך אל תישען, ואומר תמים תהיה, כלומר אם תהיה תמים, לא יהיה לך אותם הדברים, תפתח בשם וכו'. פרצה מגפת החולרה. היו גם קמיים נגד, איך קוראים לזה, קורונה, לא? לא, אני יודע, לא. עובדה, זה נעלם. אתם רואים? רבי מנחם מקוצק באו אליו, התחננו שיכתוב קמיה. טוב, בסוף נהנה להם בניגוד לדרכו וכתב רק מילה אחת, חולרה, ח' למד רש עין ראשי תיבות. זה השבעה נגד המחלה, זה ראשי תיבות, חטאנו לפניך רחם עלינו, חולרה. טוב, מאיפה זה בא? הרב? כן. אבל הרב חידה הוא כן מביא את החמצה. יכול להיות. אז מה זה מוכיח? מה זה מוכיח? כן, המקור זה אחידה. אבל הרב יחרבי גאון אומר צריך מקור במשנה בגמרא. פעם היו ששאלו את רב אברהם שפירא מה שהרב אומר, מה המקור? אני המקור. טוב, זה משהו אחר. גם אחידה יכול לומר, הוא המקור. אבל זה דבר מוסלמי. אז מה? יכול להיות שיש הבדל בין ככה לבין ככה, הפוך, יד הפוכה. יד הפוכה. אין יד הפוכה, זה כזה סימטרי. אין לך חמסה. תיקח. אבל זה לא מועיל. אי אפשר לדעת. פיזיקאי, שכחתי את השם, לא פורסם, שורה ראשונה, מישהו נכנס למשרד שלו, ראה פרסה של סוס, יודעים, זה מביא מזל טוב, אמר לו, כבודו מאמין בזה? מה פתאום, ודאי שלא, אבל אומרים שזה עוזר גם למי שלא מאמין. ואני מאמין לסיפור הזה? לא, אבל זה סיפור יפה. טוב, כן. לפתוח בתנ״ך זה כבר גמרא וזה מוזכר בראשונים וזה גורל הגר"א, אבל זה לא כל אחד, זה רק מי שיש לו רוח הקודש. הגר"א, רוח הקודש, רב אריה לוין, זוכרים? הלמד ה', לא ידעו, ידעו את השמות, ידעו את הגופות, לא ידעו לזהות, והוא זיהה.
אבל זה צריך להיות קדוש. בישיבות בליטא, בזמן השואה, לעזוב את הישיבה, או לא לעזוב את הישיבה, להעביר את הישיבה לשנגחאי, לא, פיקוח נפש. פתח, תנ"ך, נפל על הפסוק, תמים תהיה עם השם אלוקיך. לא קיבל תשובה. כי אפשר מה שרוצים. אפשר לקבל תנ"ך. מה? שואלים מי שאלה, מה אתה רוצה לדעת? הוא לא רוצה לדעת כלום. האם נצליח להפיל את הממשלה? האם נצליח להפיל את הממשלה? אני פותח. הופ. אצבע. והיה לגורל מטה בני מימין. ויצא גבול גורלה. יצא גבול גורלה. עוד מישהו יש לו שאלה? אף אחד אין לו שאלות? מי יחליף את נאור? זאת? לא. ויהי גבול בני ראובן הירדן וגבול זאת. ויתן משה למטה גד לבני גד למשפחתם. ויתן, השם ייתן לו מחליף. יש עוד שאלות? מי שרוצה לדעת. האם יחליפו את אורי? שאלה כבדה. יחליפו את אורי. ויעש שלמה את כל הכלים אשר בית השם את מזבח הזהב. בחור זהב. יש עוד שאלה? האם... רוצה רגע נרם, אני רואה. אפשר כל דבר להוציא. האם השיטה לקרוא בתנ"ך היא שיטה שכל אחד יכול לעשות? זו שאלה. מה כתוב פה? לא ירדנו בפרך לעיניך. שוכנעת. טוב, עד כאן. אז זה רק צדיקים, זה לא אנחנו.